הזיכרון שלי של ירושלים הוא משנות ה-90. בגיל שנתיים התעברתי כתוצאה מהסתבכות של דלקת פרקים שפגעה בראייה שלי, עין אחת. איבדתי לגמרי ובשנייה ראיתי מעט מאוד. לפני 20 שנה בערך איבדתי את המעט ראייה שהייתה לי. אני בוחר את הבגדים שלי לפי הזיכרון. יש לי קורא צבע, אם זה לא עובד איתו, אני משתמשת באפליקציה Be My Eyes ומתפללת שתענה לי אישה. גברים בשבילם כחול ותכלת זה אותו דבר. Be My Eyes זו אפליקציה בסמארטפון. מישהו אקראי עונה לי מכל העולם, אנשים שמתנדבים. דרך המצלמה של המכשיר אני מראה להם את החפץ, ואז הם אומרים לי מה הם רואים. אני חוטפת לא מעט מכות במצח, ברגליים, בעיקר בבית. אני עובדת בתכנות מחשבים ברשות המיסים, במשרד, אבל האהבה הגדולה שלי היא הטבע ולהיות בחוץ ולעשות הרבה ספורט. אני עושה סקי מים, סקי שלג, מטפסת, שוחה, אבל האהבה הגדולה שלי היא רכיבה על אופני טנדם, אופניים כפולים. באים לרכוב איתי חברים מכל הארץ, ואני מובילה אותם בשטח. אני מאוד סקרנית, צמאה לדעת תמיד עוד שבילים. יש לי סיפור די מזעזע, הייתי אומרת מטומטם. מאוד רציתי לנהוג, אז הייתי באזור בית שאן עם חבר ואז הוא נתן לי לנהוג. תוך כדי נסיעה הגענו למחסום, כשהמשכנו האוטו קיפצץ לו, ואחרי כמה דקות הוא ראה במראה ששוטר על אופנוע רודף אחרינו. עצרנו בצד, בא ניגש אלינו, שאל מה קורה, אז אמרנו לו שאנחנו הפסקה בדרך לירושלים. אז מה שהוא ענה לנו זה סעו בזהירות ותשמרו על עצמכם. המראה החיצוני פחות חשוב לי, מה שחשוב לי זה שיהיו חכמים, אנשי שיחה ורצוי שירכבו על אופניים. אחוז מאוד קטן באוכלוסייה יהיה בזוגיות עם אנשים עיוורים או עם אנשים עם מוגבלות. אנשים ברחוב מאוד רוצים לעזור, אבל לפעמים הם לא יודעים איך. ולפי דעתי הכי טוב זה לשאול את הבן אדם העיוור אם הוא רוצה ואיך הוא רוצה את העזרה. קשר עין זה כלי תקשורת מעולה. לי הוא חסר, התקשורת הראשונית הזו עם אנשים. אני אשמח שאנשים שמסתכלים עליי, יסתכלו עליי כאדם רגיל ולא מתוך רחמים.